בוקר טוב ממילאנו שלי. אנחנו שלושתנו. עמוס, תגיד שלום. אנחנו הולכים עכשיו לביקורת לבן שלנו שנקבעה להיום, והיא מאוד חשובה, וגם לא הודיעו לנו לא לבוא, אז אנחנו באים. הבית רפואה פה ריק, כלומר בדרך כלל יש פה תנועה של עוברים ושבים. תכף נראה בפנים מה קורה. גם הכניסה הרגילה לא הייתה פתוחה, היינו צריכים לעשות סיבוב, ואני רואה כבר מפה שממש הכל ריק. תסתכלו, בדרך כלל פשוט מפוצץ פה. תסתכלו, אני בשוק, ריק לגמרי. ריק. לא, הם ייתנו לנו את הדף ואז אתה תבוא לפה, ולא נראה לי שיש פה תור. אנחנו צריכים לעלות למעלה. תן לי יד. לא לגעת בכלום, עמוס. אנחנו עם כפפות. חיים איתן, אתה רק אני עם כפפות, שתהיו בריאים. לא לגעת בכלום. איפה הכפפות? אז תן לו כפפה. בוא נראה. חדר משחקים סגור. בונג'ורנו. צ'או. וואו, רק פה לגמרי. Buongiorno, wow. Nessuno qua? Abbiamo controllo. Sì, che controllo? Oggi l'ambulatorio è tutto chiuso, tutto sospeso, eh? Ma perché non le chiamate? Non lo so, dov'è che era segnato? טוב, הם התפלאו שהגענו, אבל הראינו להם את הדף ואמרנו להם שהם לא התקשרו לביטול, אז הם אמרו לנו כן לבוא ולשבת. תסתכלו, בדרך כלל פה הכל מפוצץ, אבל הם... וואי, בדרך כלל אנחנו שעות יושבים פה, ועכשיו... בונג'ורנו! סקוזי? סי. כן. טוב, אז כנראה שכן יקבלו אותנו, כי בגלל שהבן שלנו עבר לפני חודש מקרה חירום, אז הם בטח כן יפגשו אותנו, כי זה לא ביקורת רגילה. נדווח לכם בהמשך. חיים איתן? תגיד שלום.